אמרתי לך למצוא לי את טייס הטובוט! אתה רואה שיש להם מרגל? כן, ותפסתי אותו על חם. ידעתי שהקטן הזה בעייתי! נראה שהוא כותב איזו משוואה. ויקטור שווה מכנסיים מסריחים. ברוס שווה פריק סדר וחנון. זרה שווה עלובה. אבל זה לא מסתדר. אבל איך זה קשור למרגל? אתה מבין? זה קוד סודי. מה? אני מאמין שהוא בטח משתמש בזה לתקשר עם הטובוטים. מה אתה אומר? אז אם נעקוב אחריו הוא יוביל אותנו אליהם? פלאפי, הגיע הזמן שתחזור לבית הספר. אני לא אבלוט. לא כשאני אסיים איתך. למה אני מרגיש רך כל כך? אני אנושי. ושם הקוד שלך הוא דומיניק. תשיג את כל המידע שתוכל ואל תשכח את אביזר הריגול שלך. וואו. אז מה לעשות עם זה? כיתה, יש לנו תלמיד חדש. למה שלא תגיד לכולם את שמך? ברור, שמי פלאפי. לא, זאת אומרת, תקראו לדומיניק. ברוך הבא. עכשיו, איפה תשב? הנה, רוקו ישמח לחברה. באמת? אני בטוחה שתשמח לעזור לו להתעדכן. שיהיה. ממש המזל שלי. יש בעיה? לא. טוב. בני האדם מאמינים שהשפה היא מה שמייחדת את המין שלנו בממלכת החיות. שיתוף רעיונות יכול לבנות דברים גדולים, אבל הרעיונות הלא נכונים עלולים לגרום לאי הבנה ואפילו מלחמה, בעיקר אם משתמשים בשקרים כנשק. נפלא, מה הנוכל הקטן כותב הפעם? תראה. מה זה? זה אמור להיות מילים לשיר? אנסה לחפור קצת יותר, אבל יש לי הרגשה שזה יהיה יום ארוך מאוד. הלימודים נגמרו, טירון. אוי, לא! יואו, העט הזה ממש מגניב. פלאפי, תזכור את התוכנית! רגע, זה שלי! היי! אבל... טוב, פרחח קטן, אתה רשמית מעצבן אותי, אז עכשיו התפרים נשלפים! אם אתה כל כך אוהב שמועות, אז בוא נראה מה קורה כשכולן חוזרות אליך כמו בומרנג! כן, תראו. עט חדש, קצב חדש לתפוס. מה לכל ה... אני חושב שהתלמיד החדש הזה ממש חשוד. שפת הגוף שלו מצביעה על כך שהוא מסתיר משהו. בכל זאת הוא פופולרי מאוד בקרב הבנות. אני מאמין שאני חווה קנאה מצידו של ויקטור כרגע. אני לא בטוח שאני נהנה מהתחושה. טוב חבר'ה, תשאירו את זה לי. אני אלך. אנשים מעדיפים אותי. באמת. אתם יכולים לריב במקום אחר? אני מנסה לעשות שיעורים. שיעורי בית? אבל תעלומה! זאת לא תעלומה. לראש שלי יש צורה נורמלית. אוקיי, טוב, גם לי אין רגלי תנין. טוב, אז זאת כן תעלומה. ויקטור פארקר? היי. טוב, אתה רוצה להסביר לי מה שכתבת על הלוח? מה? לא כתבתי. לא, קריסטי, נשבע שזו טעות. אין מצב שהייתי כותב את זה. חבר'ה, תגברו אותי. תקשיבי, איזה טיפש מותח אותנו. אל תקחי את זה אישית. תראי מה כתוב עלייך ואז תגידי את זה. לזרה יש... באמת? והגרביים שלי הם כמו... מי כתב את זה? תענו לי! חשבתי שאנחנו לא לוקחים את זה אישית. חבר'ה, רוקו כותב על הקירות בשירותים. זה הוא? זה הסוף שלו. חכי, זרה! חכי לנו! בדיוק בזמן. האביזר עובד כמתוכנן. זה נגמר, רוקו, תפסנו אותך על חם. כדאי שתסביר לפני שרגלי גבינה תתחיל לכסח לך את הצורה. היי. בבקשה,
זה לא נותן לי להפסיק! אחי, מה קורה עם הפנים שלך? אני מצטער, לא התכוונתי! בבקשה, רק תעזרו! זה נראה כמעט כאילו העט הזה שולט בו. כדאי שנשתלט עליו. אוי לא! הם לקחו את הזמן, בועת שינוי! זה בבל קט? תראו מה אני גררתי. טוב, ילדים, תרצו לראות כמה מהטריקים החדשים? ראשית, היפנוזת פנקס רשימות! יאו, למישהו יש מכנסיים מסריחים? חלומות מתוקים ישנוני? יש לנו בעיה! בבל קט הופיע ותקף את בית הספר! החתול המשוטט המעצבן הזה לא לומד, אה? אני אכסח אותו! טוב! קפטן זאק, זוז! שינוי צורה! או, איזה תענוג. הטובот הפחות אהוב עליי על קרש החיתוך. בטוח שאתה רוצה להילחם שוב, כדור פרווה? אף פעם לא שמעתי את זה. עכשיו אל תפריע לי לפני שתצטרך רטייה נוספת. תראה אותי, אני רועד! אקדח ופ של קפטן זאק! טריקים חדשים, זוכר? מה זה? זה מנותק! לא! משהו כיסח אותך, פחיתון המגודלת? הבדיחה על חשבונך, אני ימני! זה היה ערמומי! זהו זה! אני הולך! אין מצב! עכשיו אתה גם לא מדבר? נכון, ילד! החתול לקח את הלשון שלו! טוב, יש לנו כמה טריקים משלנו. מצב הגברה, זוז! קפטן זאק! שדרוג וי! זה היה רעיון טוב, ויקטור! עכשיו בוא נטפל בך, חתול דוחה! אתה צודק, מספיק לדבר! אני פה! טוב, הייתי צריך לצפות לזה, אבל לא תתחלק ממני לנצח! קפטן, מה אתה עושה? אני לא רואה! יש דיו בעין שלי! הזהרתי אותך! סוף סוף עברת את הגבול. עכשיו אני חושב שהגיע הזמן להשתולל. אני לובש את הרטייה הזאת כסמל לכבוד הפיראט. ברצינות? יכולת לראות כל הזמן הזה? מזמן! כוח קלשון! וואו, אנחנו בכוח מלא! ועכשיו הזמן להשתמש בו! כוח קלשון! היי! דיבוע! עכשיו!
ראיתם את כל זה? אתם מעדיפים אותי על ליאון רובר, נכון? כן, האריה הזה פשוט שחצן. אנסה שוב, לורד בבלקט. אני מבטיח שלא אאכזב אותך. נוכל לשלוט במסלול החדש בכיכר, אבל אני לא יכול להחליט. כולם נראים אלופים. לפי החישובים שלי, המודלים החדשים מהירים יותר. אישית, אני ממליץ על זה. אבל הוא כל כך מיושן. הוא בכלל מהמאה הזאת? נראה שזה שייך לפח האשפה. זה אולי לא הסגנון שלכם, אבל כל מה שמתחת למכסה המנוע מתקדם ביותר. עשיתי כמה חישובים. זאת סוג המכונית שכדאי שתהפוך לטובוט. אבל איך? אתה לא יודע? ויקטור, מאז ששחררת את שדרוג שעון אבי האחרון, יכולת לזמן יותר טובוטים. באמת? אני צריכה לראות את זה. טוב. הכל או כלום. שינוי צורה! אדוני, אני פרגון, טובוט נושא כלים של הכבוד הגדול והאומץ. פרגון? כן, יותר כמו פאתטי. המראה לא קשור. לטובוט הזה יש דירוג של 98% הצלחה. נכון למדי. עכשיו, מי מכם המלך שלי? מה שלך? בן כמה אתה? טוב, אני ויקטור. אני לגמרי לא מלך, אבל השעון הוא שלי. ברוס זה אח שלי. וזרה החברה הכי טובה שלנו. מה קורה? הכבוד שלי, בכל מקרה. אדון ויקטור, אדון ברוס וליידי זרה. מלך, מלכה או לא, זימנתם אותי לעולם הזה, אז אני ממתין לפקודותיכם. אני מצווה עליך לקרוא לי המלכה זרה. טייס טובוט, אם אצטרף למסע שלך, תעניק לי את כבוד האבירות? אין שום סיבה שלא. אבל איך אעשה את זה? טוב, אתה חייב לטפוח על לוחות הכתף שלי עם הצד השטוח של החרב שלך, כמובן. טוב, אז מה אם שכחתי את החרב שלי? תנסה להשתמש בזה במקום. שווה לנסות. באמצעות הכוח שלי, כילד עם שעון אבי היחיד, בזאת אני ממנה את האביר סר פרגון. אז ההרפתקה מתחילה, אדוני. ביחד ננצח את הבלתי מנוצחים. נקים צבא, ואז נעקור את כל כוחות האופל של הגלקסיה, ונלחם עד שכל היקום יהיה הממלכה האצילית שלך. וואו! כן. אתה מבין, אנחנו רק רוצים להתחרות. כזו עליצות. אבל אם אתם חושבים שזו התרגשות, כדאי שתנסו היאבקות. אז נראה לך שתסתדר? אם זה מכבד את הממלכה שלי, אז כולם יטעמו את צינור המפלט שלי. גדול! יואו, מה קורה, לוזרים? לאן אתם הולכים עם זה? למגרש הגרוטאות? זאת המילה האחרונה. זה קלאסי. אני מבין. אתם אוהבים מכוניות ישנות. טוב, מכונית האולטרה שלי תוכננה על ידי מהנדסי חלליות. זה לא אומר שאתה יודע להסיע אותה. אתה רוצה לראות? קדימה, ואתה תפסיד. טוב, אם אנצח, אקח את המכונית שלך. עשינו עסק? טוב, אבל אתה תופתע. זרה? מוכנים? היכון? בצעו! כן! אתה צוחק עליי? עצור! זה מוזר. לא! כנראה שאלה היו 2% האחרים. נחמד. הדבר הזה חזק. לא! אתה יודע מה? אין לזה ברק. הרי לך לאן זה שייך. היי! איך יכולת לעשות את זה? פרגון! מה קרה? היית בטוח כל כך שננצח. אני יודע, אבל אדוני, בזמן שהתחרתי הרגשתי בנוכחות רעה צופה מהצדדים. מה? איפה הם? הוא צודק, זה בבלקט והינשוף. הם מסתתרים מאחורי הפסל. אין מצב!
מקווה שנסתדר. דרור ברזל, אתה מכיר את האויבים האלה? הם תקלה נצחית בקוד שלי. עכשיו, אם משהו יכול למשוך את טייס הטובוט המסתורי שלנו, זה זה. כן, וגם המרגל כאן. הכל מסתדר עכשיו. מיאו, סוף סוף יש לנו מגנט למשוך את הפחיות האלה. אני חושב שהגיע הזמן לתרום למרוץ הזה. כן! אני האלוף! לא ידעתי שזה יכול לעשות את אני זה! מקווה שאתה מוכן לעוד מרוץ אחד. הכיף נגמר! צריך לעשות משהו. טייס טובוט, שנה את צורתי ותן לי להוכיח את ערכי! טוב. פרגון! זוז! הגיע הזמן להיאבקות! נשמע טוב? מצוין! אני אכבוש בלי רחמים! אראה לך בלי רחמים! מזמן, רומח כוח! אז מה אתה אמור להיות? תיכנע, אויב! אני הוא פרגון, אביר הטובוטים! מי המלך שלך? אני משרת את טייס הטובוט, ונדרתי להביס אותך! אבל אתן לך הזדמנות להוריד את הנשק ולהפסיק עם הבוגדנות שלך! כמה מקסים! ברוך הבא למאה ה-21! ממש אביר! קדימה, הוא בורח! הוא לא ישיג את הרומח האגדי שלי! שינוי צורה! אני עוד אנצח את השרץ? לא חשבת שתחמוק בכזאת קלות, נכון? טוב, חתול יכול לחלום. לורד בבלקט, נראה שזה סוף הדרך. קצת דמיון! עכשיו עצור, מכרסם נתעב. אני לא מכרסם, אני צייד! שלום לך, סר טיפש! מצב הגברה! זוז! פרגון! שדרוג וי! שדרוג! שכוח הרוח ימלא את גלימת הארגמן שלי עכשיו הוא! וואו, הצלחת! טוב, זאת הצורה האמיתית שלך או משהו? לא רציתי להגיע לזה, אבל הנבלים האלה לא הותירו לי שום ברירה. אתה אולי קצת גדול יותר, אבל עוד לא ניצחת! אתה בוחן את הסבלנות שלי! שלום, שרץ!
רציני. מגן אבסולוטי! בנדר שלי למקדש הקדוש של הקוסמוס, שרוחות הגורל יהיו רחמניות, אבל הגיע הזמן לעמוד למשפט! אל תעצור את עצמך! רוכב הצדק, הסתער! הרגע זכית בטינת אוטובוט! זה היה נהדר! פרגון! אתה באמת אביר אמיתי, אני גאה בך. אפשר לבקש ממך לתגמל אותי בתואר אצולה? תואר? מה בנוגע לאביר הצדק? אני מאוד אוהב את זה. אני אנצור את זה. תודה, אדון ויקטור. עוד יום נחמד להיות שומר מלכותי של טייס טובוט. נשבעתי לשמור על אומת הממלכה, אז אני חושש שלא הותרתם לי כל ברירה. תדליק בחזרה! מה הבעיה שלך? קדימה, צריך לעזור לאדון ויקטור עם שיעורי הבית. למה שלא תכריח אותנו? אתם קוראים לעצמכם אבירים? אתם לא תזהו נאמנות אם היא תנחת על השכמיות שלכם. טוב, יש לי חדשות בשבילך, חבר. זה לא השולחן העגול. אני פיראט, לא אביר. שמעתי מספיק תירוצים. לטירה הזאת יש מלכה, והתפקיד שלנו הוא לאכוף את השלטון שלה. זמן כביסה, המפסיד מקפל! לא! היא תמיד הוגנת כלפי הנתינים שלה. עכשיו אתה תעשה את שיעורי הבית שלך בגלל שאני אמשיך. טוב, אני אעשה את זה, אני מבטיח. למרות שהיא יכולה להיות קפדנית. בכל זאת, היא מנהלת ממלכה טובה, מלאה בחום ואדיבות. אבל חברים, פגשתי כוח אפל עורב בטירה הזאת. כזה שמאיים לעזוב את כל שיעורי הבית לא מוכנים לכל הזמנים. קוראים ליצור הזה סמארטפון. תן לי לנסות, אני אנצח. אין מצב, זה תורי! או לא, זה תפס את כולם. אני נשבע לשים לזה סוף. טייס טובוט, אל תשכח את הבטחתך למלכה. אתה צריך להסיר את לחש הסמארטפון ולסיים את השיעורים. זה רק משחק. תרד ממני, בסדר? מה? אתה עומד במילה שלך, ויקטור? אני תמיד עומד במילה שלי. אני לא יודע מה איתך, אבל אני חושב שהבחור החדש הזה מקולקל. כן, מי הוא חושב שהוא? הוא כזה נודניק. אני לא בטוח כמה עוד אוכל לסבול את זה. כן? אז מה הוא עושה עכשיו? שאלתי את הטלפון של אמא, ועכשיו הוא חושב שזה הטיל עליי לחש. רציתי רק לשחק שלב אחד במשחק החדש. סייקלון הוק, תגיד לו שבני אדם צריכים הפסקה. בלי תואר מלכותי כמו שלו, אני בספק אם יקשיב לי. למה כינוי זה כזה סיפור? זה הרבה יותר מזה, ברוס היקר. תואר של אביר זאת הבטחה. כשאדון ויקטור נתן לי את הסמל הזה, הוא מינה אותי לאביר טובוט שלו. וההבטחה שלי בתמורה היא להיות המצפון המוסרי של אדוני ולוודא שהוא יצטיין בלימודיו. מה? את זה לא ידעתי. היית צריך לעשות את שיעורי הבית שלך, טייס טובוט. כן. לא. תצחק כמה שאתה רוצה, תפסתי אותך לבד מרגל. היי, דומיניק! היי, זרה. אז החייזרים כבר פלשו לכדור הארץ? מה? איך ידעת? כובשי חלל! המשחק החדש שכולם מכורים אליו? לרוקו יש אותו בסמארטפון שלו. סמארטפון. כן. אז אתה אומר לי שהלבנה הזאת היא מה שבני האדם משתמשים בו כדי ללמד את הצעירים תאום ידיים? כן, לורד בבלקט. בני האדם תמיד משתמשים בו, מהבוקר במשך היום וכל הדרך עד הלילה. זה בטח מכשיר אימונים. אחרת למה שיבזבזו כל כך הרבה מזמנם בהדמיה? אין לי מושג. אבל אנחנו עומדים לגלות. לא הפסדתי הרגע נכון. כן, והדירוג שלך הוא השני הכי נמוך בכל הזמנים.
שאשמיד אותו בשבילך? לא כל כך מהר. המשחק הזה קשה יותר משזה נראה, וזה משהו שיכול לשמש לטובתנו. תראה ותלמד, שינוי בועה! תעזוב! אני לא יכול לאפשר זאת. אדון, זה חייב להיעשות. המכשיר הזה מעוות את מוחך. אתה יודע מה? אני חושב שאתה מעוות. הילד הרוויח את המנוחה שלו. השלים את המטלות ושיעורי הבית שלו. אבל העבודה לא הסתיימה. החדר שלו עדיין לא מסודר. פרגון, טייס הטובוט אנושי, הוא צריך הפסקה. אז הוא צריך לבלות יותר זמן בעולם האמיתי. גיבור אמיתי לא נלחם בחייזרים דמיוניים, לא כשיש אמיתיים בסביבה. אני לא עומד בזה יותר! אני מסיר את התואר שלך. עכשיו תן לי את הטלפון. אבל... אדוני, אסור לך. נמאס לי שאתה מטרטר אותי. לא הסכמתי לזה. נכשלתי בשבועה שלי. טייס הטובוט לא מוגן. מעולם לא סילקו אותי מממלכה. ניאו, בוא נשחק! עצור! אני מכיר את הכלים האלה. שינוי צורה! מזמן רומח כוח! אדוני, הוא זה שהביס אותנו פעם שעברה. טוב, שמרתי נקמה רק בשביל זה. בוא נשתדרג, אנדרואיד עתיק! אתגר ראוי! זה אפילו טוב יותר משציפיתי! לא! זה בלתי אפשרי. אתה תצליח, פשוט תמשיך להילחם, ויקטור. מה קורה? זה פרגון, נראה שהוא במצוקה. פרגון, איפה אתה? אדון ויקטור, אני... מישהו נראה קצת מיושן! כדור הפרווה תפס אותו? כדאי שנזוז, טובוטים. טוב, שמעת אותו. אני בטח חולם או משהו. פלישה אמיתית? פרגון, צריך לזוז. אין מצב! קרן הגרירה חזקה מדי. הבקרים תקועים, מה לעשות? המשחק נגמר, פרחח קטן! היי, זה היה תרגיל עלוב. משהו בזה מרגיש מוכר. רק רגע, זה החלק משלב אחד שלא ניצחתי. אדון ויקטור, אתה חייב לצאת כל עוד יש זמן. בבקשה, תעשה את זה! אין מצב, אני אנצח בזה, אחת ולתמיד. מצב הגברה, זוז! פרגון, שדרוג V! שדרוג! אוקיי, קודם בוא נרכז את כלי הטייס. טוב מאוד! אני שמח להילחם שוב לצדך, ויקטור. ברומח שלי אני אביא לך ניצחון!
ואתה יודע, במחשבה שנייה, אני מתחיל לאהוב את המשחק הזה. זה הרבה יותר מבדר מנקודת המבט הזאת. גלימה מעופפת טיפשה! זה אתה שם, אויב פרוותי? עמוד גירוד מגודל שכמוך! המכונה שלו שולטת במשחק. כדי לנצח, נצטרך להשמיד אותה! אני מקווה שאתה צודק. רק דרך אחת לגלות. אדוני, לא אכזב אותך שוב. עכשיו בוא נכסח את הטלפון! פלזמה! אש! מגן מסך! המקל הזה שלך לא יגרום לי אפילו לשריטה! אין דבר חזק יותר מרומח כוח! כן! זה הצליח! אני שונא להפסיד! אתה בטוח שהכל נסלח? כן! ורציתי להגיד שאני מצטער על קודם. זאת אומרת, המשחק היה שימושי. אבל התעצבנתי. מגיע לך התואר שלך. אתה מתכוון שאתה נשבע לא לשחק יותר משחקי וידאו בטלפון שלך מעכשיו? בוא לא נקדים את עצמנו. אני יכול להתפשר, אבל אני ממש נהנה להציק לך. מה? באמת, אני רק בן אדם. שלום, ארקבולט. מה מזג האוויר למחר? נגדים, יש סיכוי גבוה לגשם אחר הצהריים. אל תשכחו מטריות. לא רע. נראה שיש לנו תחרות. מה הדבר הזה? זה הרמקול החדש שאמא רק ענתה. יש לו תשובה לכל דבר. יש 96% סיכוי שאם תהפוך את זה לטובוט זה יהיה בלתי ניתן לעצירה. גדול! קדימה! שינוי צורה! שלום כולם, אני טובוט ארקבולט. ברוך הבא! וואו, הוא כמעט גבוה כמו פרגון. או כן, מדהים. בעצם, אני חושב שהוא גבוה יותר. שקט, טיפשים! אני השומר המלכותי של טייס הטובוט. לא ישבו אותי לאף פיסת אלקטרוניקה חסרת נשמה. איך אתם מעיזים? הוא צוחק. אתה לא כועס, נכון? לא, אבל אני כן גבוה ממנו. הוא משקר! ארקבולט, כן? אני לא יכול לקרוא את רמת הקרב שלך. תוכל להגיד לי למה? זה מעניין. זה בטח בגלל שהקושחה שלי עורכת את עצמה, שלא כמו מר חלודה שם. איך אתה מעז להעליב אותי? תבחר את עוצמתך בדרך הישנה והטובה, לזמן רומח כוח! רגע, מה אתה עושה? לומד את רמת הקרב שלך! פרגון, למה שתעשה את זה? אבל אדון, אני... יופי של קבלת פנים, טיפש גדול. בקושי הכיתי אותו! ובעניין של קבלת הפנים, אני... אולי תפסיקו? כל מה שחשוב זה להחזיר את ארקבולט, הבנתם? זה מתחיל להרגיש שעות האנרגיה המסתורי הזה היה במקרה. אני חושב שמצאתי אותו. טוב, מה זה? אני מאבחן עכשיו. כן, מצאנו הרגע טובוט. יאו! זאת תפנית נעימה מאוד. תעלה אותו תכף ומיד. אני בטוח שהוא בטח נחת איפשהו פה. כשפרגון ברח, מצאת אותו עם שעון אבי. נכון, בוא ננסה. אין טעם, האות חלש מדי. ויקטור, אנחנו הטובוטים מכסים שטח גדול, אז דרך הפעולה הכי טובה היא להתפצל ולהרחיב את אזור החיפוש. תיקחו את פרגון ותחפשו. נשמע טוב. פרגון, זוז! שינוי צורה!
לקטן הזה אין שום פונקציית קרב בכלל? טוב, בסולם של אחד לחסר תועלת זה מדורג ממש גבוה. אולי, אבל אני לא בטוח שזה כזה פשוט. נו? זה שונה מאחרים. נראה שהמערכת שלו עורכת את עצמה. היא מתפתחת כל קרב. אם זה נכון, למה שלא תגיד לי למה הנתונים שלו נמוכים כל כך? אני לא בטוח, אבל יכול להיות שהוא מאתחל את עצמו אחרי איזושהי טעות. כמו... איתחול הושלם. מה הוא עושה? רמות הכוח שלו מרקיעות שחקים. מי אתם? ומי אני? אתה מתכוון שאתה לא זוכר? טוב, זה בסדר. אני אדון נשק גלקסיה. זה שזימן אותך. אבל רגע, אם הוא יגלה רק תזכור את המקור שלך. או, באמת? כן, כמובן. ובתור שומר כדור הארץ, אשמח לחלוק איתך את כל הכוחות הטובים שלי. בועת שינוי! אדוני, הרגע איתרתי את האות של הטירון. שם! זה אחד הרובוטים הרעים שפלש לכוכב! מובן, אני אשמיד אותה! כבל מפוצץ! היי ארקבולט, למה אתה תוקף אותנו? בגלל שתכנתו אותי לעצור את הרשע! מזמן את רומח הכוח! ממתי הוא מעביר את עצמו? עצור, אתה טועה, צעיר. החתול עשה לך טריק. לא, הנה טריק. אתה באמת חושב שלדלי החלודה הישן הזה שלך יש סיכוי נגד הטכנולוגיה החדישה שלנו? תעזוב אותו! החתול שולט במוח שלו, זה בטח כישוף! אני יודע מה לעשות. מחליף. מה? אני לא יכול להיכנס לקונסולה. אוי, לא. המערכת שלו בטח נעלה אותנו בחוץ. אני אסיר את הכישוף. הדרך הישנה לעולם לא נכשלת. אני לא חושב שזה כישוף. כדאי שתיכנע. לא תכנתו אותי לרחמים. מה אתה אומר? מכת סמן, קליק חשמלי! הוא ממש תוסס לדגם ישן. הוא יחלש במהירות. עכשיו בוא נסב גאווה לפולסר. קדימה, ארקבולט, תחסל! תחכה, אני זה שזימן אותך, זוכר? אני יודע שאתה משקר, אתם הרעים! שטויות! הטופודים היו כוח של טוב במשך מילניום! קדימה, אני אפילו לא מבין איך זה יכול לקרות. אני חושב שמשהו ידחה לו את הזיכרון. באמת? אבל איך? שמתי לב למשהו קודם. לומד את רמת הקרב שלך! אולי אנחנו צריכים לגרום לפרגון ללחוץ שוב על מתג הכיבוי. כמובן! טוב, תרכז את כל מה שיש לנו בנקודת התורפה שלו. כרצונך, אדוני. אני נהנה מהאבקות. אתה באמת רוצה לשחק את המשחק הזה עם משתגר? נקודה טובה, אבל האמת היא, זאת באמת נקודה טובה. היי, ארקבולט, מה מזג האוויר? מזג האוויר? דינג, בהיר היום עם התגברות עננים בערב. זהו זה, קדימה! רומח כוח! הדגם המתקדם ביותר, לכולנו יש מגרעות. חוץ מלך כמובן. תודה, מר חלודה, אני חייב לך. החזרת אותו! כנראה היה לנו מזל גדול. ואתה! זה היה טריק מלוכלך! נראה שהמשחק נגמר! ועכשיו שהוא יודע מי באמת הרעים, ויקטור, תורך! מצב הגברה, זוז!
שדרוג V! שדרוג! אתה יכול להסביר? נראה שטייס הטובוט התחיל את הטובוט שלנו והוא חזר לשלוט בו עכשיו. היי ארקבולט! למה שלא תיתן לחבר'ה האלה הדגמה של הדגם האחרון? אין בעיה, בוחר חפץ. מזל שעדיין יש לי הפתעה בשבילך. אני יודע בדיוק איפה לשים את זה. מה? לא, איפה הוא? מפוצץ כבל ארקבולט! ריקון השפעה! וכך הטכנולוגיה החדישה ביותר מטפלת באויבים שלה. באמת? לזה אתה קורא העתיד? רק בעטת בפח אשפה. טוב, אתם בסדר עכשיו? אני מקווה שתקבל את ההתנצלות שלי. לא התכוונתי לזה כשקראתי לך חתיכת אלקטרוניקה חסרת נשמה. תפסיק עם זה, בחור חדש, זה לא בוגר לנטור טינה. כן, מה אתן? בן יום? ברוכים הבאים למבזק הנבלים, אני הוטפאק והנה כל מה שרשע. הטובוטים ממשיכים לחסח את בבלקט, והלילה אני באמת מתכוון לזה חברים, תראו את הקליפ. וואו, נראה שהתוכניות האלה הן לשליטה עולמית בארגז החול. אתם מזהים פייק ניוז כשאתם רואים אותם? אני בחרתי להפסיד כדי לעבוד עליהם. קשה להבין את זה מרוב התחכום. מתוחכם זאת לא המילה שהייתי משתמש בה. נתתי לך משימה ואני מתחיל להתייאש מהכישלונות שלך. יש לי תוכנית! טוב יותר כמו רעיון. שמעתי את כל זה כבר קודם. אולי הגיע הזמן שאתמודד עם זה בעצמי. ברור שלא. אני אסתדר, לורד שלי. אני רק צריך עוד קצת זמן. רוקו פה, הידוע בתור גורו טובוט. מה המצב? גורו? טוב, שאלה ראשונה ממעריץ טובוט 2. תקשיבו, מישהו יודע מי מטיס את הדברים האלה? טוב, אני יכול להגיד לכם, אבל הסוד הזה עניין גדול. טוב, היריב שלך בטח יודע את הזהות שלך, אדוני, נכון? לא, הוא לא. רוקו רק אומר את זה בגלל שזה גורם לו להישמע מעניין. רק רגע, שקרים הם קוד רע. אז הוא רע? זה לא שהוא כזה רע. הוא וויקטור לא מסתדרים כל כך. אתה יכול להרחיב? אפשר לא? טוב, זה התחיל שנה שעברה. ואז הופכים אותם? היי זרה, הבאתי את הטעם האהוב עלייך. זה מתוק. היי רוקו, אתה דלוק עליה? מה? לא! אתה מי שדלוק? אז למה אתה מסמיק? זאת לא התאהבות! אם אתה אומר, רוקו אוהב את זרה, רוקו אוהב את זרה. רגע, מה זה דלוק? זה כשאתה מחבב מישהי ויש לך הרגשה מוזרה, אבל לי בטוח זה לא קרה. כן, זה הבחור שלכם רוקו. מה המצב? אני עומד לבלות עם לוחמי הפשע המדהימים ביותר, וזה אומר הטובוטים, אבל לא סיפור גדול. הפתעה! ניאו, המופע מתחיל. בוקר טוב, תולעת קטנה. בבקשה, תשחרר אותי! טוב, אתה מכיר את הטייס? לא, שיקרתי! יודע, סתם להשוויץ. אני לא מאמין לך. ראיתי את התוכנית שלך ואתה עובד בשבילם.
אבל זה נכון, אני לא יודע מי זה. רציני, מעולם לא פגשתי אותם. תגיד שלא הצעתי את הדרך הקלה. זה האות שלך. כן, לורד בבלקט. אם תרצה ואם לא, אתה עדיין תביא לי את הטייס מרגל שכמוך. אני מאמין שיש לנו בעיות. רוקו פרסם משהו מוזר בערוץ שלו. זה רוקו, חבר'ה, ואני... לא, יש לי וידוי להגיד. הטובוטים לא החבר'ה הטובים. באמת, הם לא נותנים לי ללכת. איך הוא יכול להגיד את זה? נמאס לי. ארקבולט, אתה חושב שתוכל לאתר אותו? אני אשמח. מפעיל בה רק איתור. אני רואה אותו. הוא במחצבה סמוכה. מה הוא עושה שם? בואו נבדוק. ארקבולט! זוז! שינוי צורה! מה? בבלקט? מה הם מתכננים? תראו מה הם עשו לי, יואו! נשבע, הם רעים! נשמע כמו שליטת מחשבות. אני צריך לעשות את הדבר הנכון. ארקבולט, אפשר להעיר אותו? אין בעיה. אחזור בעוד רגע, ויקטור. הם הגיעו מהר. עכשיו, לשלב השני. מיד! איטי מדי. רק ענן עשן קטן? מה זה? אתה צריך לברוח! הוא מרוקן את אנרגיית ה-V! כוח קריטי! כוח קריטי! זאת הייתה מלכודת! טוב, זמן לתוכנית ב' פארגון! זוז! שינוי צורה! אדוני, אני לא תוכנית א'? רומח כוח! טוב, ארקבולט הצעיר, שנסיים עם זה? בסדר גמור, אז לבד. אני מקווה שהתכוננת לימי הביניים, פלאפי. כן? אל תאכזב אותי, בועת שינוי! אני לא בטוח בקשר לזה! עכשיו בוא נראה לפני המצת האלה שאתה לא ינשוף רגיל. מתחבא מאחורי כוח החבר שלך? באמת אין לך כבוד, שרץ שכמוך, אבל אתה תלמד! מה? זה לא אפשרי. הוא פשוט ספג את זה. תודה על הכוח הנוסף, פרחח! רוץ! ינשוף מנצח הפיר! מצב הגברה! זוז! שדרוג! מגן אבסולוטי! פגעת בכבוד הטובוטים בפעם האחרונה, נבל? נראה. נו כבר! בבקשה, תתעורר!
ארקוולט! שדרוג V! שדרוג! מנטרל מצב הספק נמוך! השדרוג הזה עבד! יש לי טעינה מלאה! ואני חושב שאני יודע מה החפץ בשבילך, פרגון! חיתוך תאום נבחר! תהיה ערני, חלודי! זה נגמר, רשע! חיתוך רוח צולבת! כבל מפוצץ! זאת מנחת שלום מצוינת, אבל אני חושש שמאוחר מדי לזה. טוב, בואו נשביט את החבר'ה האלה, קדימה! בסדר! ריצת מנהרת קוואנטום! אני אחזיק אותו, הוא שלך, פרגון! תפסיק עם זה, מכונת תקליטים יקלטי! היום אביר מנצח ינשוף! אש פלזמה! שרוח הגורל תהיה רחמנית! אבל הגיע הזמן לעמוד למשפט! רוכב הצדק, יסתער! לטייס שלכם צפוי כאב גדול! רק רגע, מה? רגע, איפה רוקו? בהספק נמוך? אני ממש מפחד, זרה. אני לא מאמין שאמרתי את זה בתוכנית. זה לא נכון. אני מעריץ טובוט מספר 1. כן, אני יודע. אני צופה בערוץ שלך. אולי הגיע הזמן שנעשה הפסקת אש. אתה אפילו לא יודע למה אני לא מחבב אותך. ברור שכן. אתה דלוק על זרה, ואני חשפתי את הסוד שלך. אני לא, טוב? זה היה רק גביע הגלידה 1. אתה צוחק? תראה אותך. הנה, אתה שוב מסמיק. אין מצב! אתה זה שמחבב אותה. נפגעת בראש? אתה מחבב אותה. ממש לא. היי, אתה לא, מסמיק עכשיו. אני כועס. אתה דלוק עליה. אתה אפילו לא יודע מה זה אומר. אבל אתה כן, נכון? למה האוזניים אני שלי לא. גרות? פרגון וארקוולט הופכים לצוות קרב אפי. נכון, הם התחילו ברגל שמאל, אבל כשהיו צרות, הם גיבו זה את זה. ביחד, הם שלחו את בבלקט ואת הינשוף האנדרואיד שלו לכל הרוחות, ועכשיו מצפה להם מעבר לפינה אקשן גדול אפילו יותר. טוב, חבר'ה, זה יום האתלטיקה הקלה, והכיתה שלנו תהיה מספר 1. עכשיו אנחנו צריכים קבוצה להכות בפינייתה, אז אני צריכה 4 מתנדבים. זה משחק לכיתה ג'. קדימה, תראו לי ידיים, חבר'ה. שאלה. אפשר לשחק לבד? לא, אי אפשר. אני נשיאת הכיתה, אז אם אף אחד מכם לא רוצה להתנדב, אין ברירה אחרת. נערוך הגרלה. מה? לא! המשחק הזה בטח רציני אם הנסיעה כופה עליהם. כולם לשלוף פתק מהקופסה. אם תקבלו עיגול, אתם בקבוצה. גדול, בואו נעיף מבט. היי, גם אתה נבחרת? כן. הפסדנו. בני אדם מתכננים משהו. היי, רק רגע, מי קיבל את הרביעי? אני! היי, צוות. אפשר לפרוש? תראה קצת מוטיבציה, רוקו. ננצח ונקבל 8 נקודות. זה אומר שכל אחד יקבל 2. רוצה לפרוש מזה? את רצינית? עם כל כך הרבה נקודות, אני יכול לקנות את הג'ויסטיק החדש שאני חוסך לו. אני סקרן. מה זה להכות בפינייתה? זה רק הקרב האולטימטיבי של שנת בית הספר. בשאר ענפי הספורט אולי יש מדליות, אבל מי ששולט בזה, שולט ביום האתלטיקה הקלה. טוב, אתה יכול לשאול את הרומח שלי לקטול את הפינייתה הזאת? היי, אני יכול לבוא לראות? למה?
די ברור שיקסחו אותנו ברגע שנעלה למגרש. הקבוצה השנייה תמיד מנצחת. הם בעיקרון כדור הרס אנושי. שכחתי. לא פלא שאף אחד לא רצה להתנדב. אנחנו נפסיד, אבל עדיין אפשר להפסיד בכבוד. אין מצב! עם תוכנית טובה, נוכל לנצח בזה. זאת הגישה! מה דעתכם שאנחנו הטובוטים נחשוב על אסטרטגיה? יש לי 317 תרחישים. טוב, אז תרשו לי. הכל עניין של לצפות את היריב. אני מסוקרן. המשחק הזה יכול להיות כיף ברמה הבין-גלקטית. שני צוותים מתחרים זה בזה עד שאחד מהם מפצח ביצת אוצר. כן, ומרגל הטובוט נבחר כאחד הלוחמים. או, באמת? אחי, לאן אתה הולך? אוקיי, הגיע הזמן לאירוע המרכזי שלנו. בואו נריע ללוחמי הפינייטה שלנו! למקומות, ובואו לא ננסה לשבור למישהו את האף השנה. הם גדלו! שהם לא יפחידו אתכם. זה מה שהם רוצים. תסתכלו בחזרה. אני באמת מקווה שהתוכנית שלי תצליח. אולי תשתוק כבר, אני מנסה להסתכל. אני נחשתי. זה בדיוק כמו שפרגון אמר. בהישמע הצלצול, היריבים שלכם בטוח יתקפו. בכוח בלבד, יש סיכוי קטן. טעות בקבוצה. כן, המוח שלך מחליד. ברור שלא. זה רק אלמנט ההפתעה בפעולה. מוכנים? זהו זה! זה הצליח! כן, ברוס, זאת הייתה תוכנית מדהימה! רק היה לי מאמן טוב. הצלחה מעולה! חוכמה תמיד גוברת על כוח. אם הם ימשיכו, הקרב שלהם. עכשיו שקט. בוא לפה חתיכת! אתם כל כך מקסימים, אבל עכשיו זמן למהומה. בואו נתחיל בזה. בועת שינוי. מה קורה כאן? טוב, זה מכשול רציני. הרסתם את יום האתלטיקה, טיפשים! אדוני, מהר! אתה צריך להפעיל את שעון אבי! נכון. פרגון! זוז! שינוי צורה! מזמן רומח כוח! שלום לך, שרץ! איך? והנה הגיעה מהומה, ראש עופרת! מגן אבסולוטי! זה היום, האדון סוף סוף מנצח! ארקבולט, תגבה אותנו! אני אשמח! כבל מפוצץ! בואו נראה את מתג הכיבוי הזה!
לעוד! או לא! זהו זה! זוהר, חכי! היי, פני פרווה! תפסיק עם זה! סליחה? היא אמרה שתפסיק! ואם לא? באמת? כפתורים מטופשים! זמן מעולה לתקלה! אני לא מאמין! הרובוטים ממלאים אחר חוקי המשחק! זה מה שקורה כשמתעסקים עם הכיתה שלי. פרגון, ארקבולט, זמן לזוז. אולי לא תהיה לנו עוד הזדמנות כזאת. אז בואו נמהר! קדימה! מצב הגברה, זוז! טובוטים, שדרוג V! שדרוג! תפנה מקום, חלודי! אני מרגיש מאוד מורחב. זה לא היה שווה את זה. עדיין לא סיימנו, אך בראש. לא התעסקנו בזה מספיק? אתם באמת לא עומדים בקצב, נכון? בוחר נשק. משקל אופטי. וואו, גדול! מצמצם. קדימה, בואו נגמור עם זה. ממש נמאס לי מזה! אדון בבלקט! מה קרה? חשבתי שבטוח ננצח הפעם! טייס הטובוט הזה עובד על הנשמה התשיעית שלי! אבל עכשיו, כשאני חושב, הילדים האלה תמיד בסביבה. בעצם, אני די בטוח שלאחד מהם אפילו יש שעון. זה מסלסל את הפרווה שלי! בדיוק כפי שחשבתי. השעון של הילד הזה נראה חשוד מאוד. אני לא בטוח שאני מבין. זה שעון ה-V, ראש ביצה! תחשוב על זה! החבורה הזאת תמיד בסביבה כשהטובוטים מופיעים! זה כמעט כאילו שאחד מהם אולי... מנהיג חבורת המעריצים? לא אידיוט! איך אתה לא רואה את זה? הילד הכחוש הזה הוא הטייס המסתורי שלנו! אתה חושב? אבל זה בעצם ממש הגיוני. עכשיו בוא נלך לצוד, ואז ניקח מהם את נשק הגלקסיה אחת ולתמיד! הנה זה, תראה טסו מאסטר. היכן שחרב האלופים אמורה להיות מוסתרת. ומה זה? תגידו בבקשה. טוב, האגדה מספרת שהיה מלך, וקוסם נתן לו חרב שמעולם לא מפסידה בקרב. היא אמורה עדיין להיות איפשהו בפנים. כמובן שזה רק סיפור. אף אחד מעולם לא מצא אותה. עוד לא. אבל אולי אנחנו. יש עוד המון מעברים שלא נחקרו שם. כל השאר פשוט השתפנו. קדימה! שנים רבות שאני לא הייתי בטירה. גדול! בואו נעשה את זה! קדימה! לאו בלתי מנוצח, מושלם! רק צריך להשיג אותה לפניהם. שיגור בועה! אין חרב. אבל, אתה יודע, אם ננקה קצת, זאת יכולה להיות מאורה מצוינת. מה אפשר לנקות פה? קדימה!
היי, הם סוגרים עלינו! בוא נסתדר! אתה תמיד כזה מבאס. תן לי לסרוק את החלק. שיהיה. לא, ויקטור, עצור! אוי, לא. זה באמת די מפחיד פה. אתה באמת כבר מתחרפן? זאת רוח! פרגון, תסרוק עכשיו! לאט, חיילים. לטירות האלה תמיד יש מעברים סודיים, נכון? היי, תראו את זה! נראה שזה אולי יפתח משהו, אבל אני לא בטוח לאיזה כיוון לסובב. וואו! ברוס, איך אתה תמיד יודע את הדברים האלה? טוב, אני על זה, חבר'ה. מה עלית נסתרת? חכם מאוד. אז לאיזה כיוון הוא סובב את החוגה? אנחנו באמת צריכים לשדרג את הזיכרון שלך. טוב, מה כבר יכול לקרות? רגע, אני זוכר! זה היה לכיוון השני! אני חושב שהקיבה שלי התהפכה. תודה, רוח. אני באמת מקווה שהם מהסוג הידידותי. אין רוחות, ויקטור, תרגע. רגע, משהו זוחל על הגב שלי. מה, אתם רואים את זה? מה זה? חיירה. זה... נחשים! הצילו פרגון! שינוי צורה! תפסתי אתכם! אני הקיא. תודה, פרגון. זה היה מסוכן מדי. אז מה המקום הזה? אני חושב שהמנהרה הזאת בטח מובילה לחרב. עצור! זה לא בטוח, אדוני. המעברים האלה לעתים קרובות מלאים במלכודות. תרשה לי. וואי, אם הייתי נכנס לזה, הייתי נלחץ לגמרי. רק תימנעו מהעריכים עם הסימונים עליהם. נראה שהם מפעילים את החניתות והחיצים. זה היה כיף! לא כזה נורא. גדול, תורי! מה? מגן אבסולוטי! אני רוצה לצאת. העתירה הזאת איומה! לורד בבלקט! אני יודע שאני תמיד אמור לנחות על הרגליים, אבל באמת? יכול להיות גרוע יותר. הדבר הזה בגודל הראש שלי! אנחנו מסתלקים! וואו! אמרתי לכם שהיא אמיתית! זהו זה. לא נראה לי! אני מכיר את הקול הזה.
מה אתם עושים פה? ומה הוא אמור להיות? הסיוט הכי גדול שלך! תתרחקו, בני אדם! החרב הזאת שלי! לא אבקש שוב פעם! הנה רעיון! כוח עיגול בועה! זה מפחיד! כולם! לתפוס מחסה מיד! אוקיי, בואו נריד כמה עצמות! פרגון! שדרוג V! אז אתה היית טייס הטובוט כל הזמן? טוב, כנראה שזה התגלה עכשיו. זה לא ישנה ברגע שהוא יובס! תקיפת חנית! הצליח! רק רגע, הדבר הזה עדיין זז. אתם יותר מעצבנים מעת לייזר! אני אהנה מזה! תגיד שלום, טובוט! שד מסתובב! ניסיון נחמד! למה שלא תנשום קצת? הריח שלך דוחה יותר במעשים שלך! תכננתי עוד הרבה יותר! תראה את הכוח שלי על הקבר ותתכונן להרס! התקפת מגרש עצמות! תצטרך להשתפר יותר מזה! אני אקח את החרב הזאת! ואתה הולך למגרש הגרוטאות! אגרוף תופת! לזמן רומח כוח! הגיע הזמן שנסיים את זה, נבל שכמוך, בריגדת אור! אש! האפלה לא משתפה אליי! אדון באבלקט! כן! עם החרב הוא בלתי מנוצח! בוא ותחטוף פרחח קטן! או לא! נבלים טיפשים! תפסיקו עם זה לפני שמישהו ייפגע! זה לא אנחנו! מה קורה? הוצאת החרב בטח הפעילה עוד אחת מהמלכודות! לא! אנחנו צריכים להסתלק מפה עכשיו! ויקטור! תפסיקו! חבר'ה! שכמיית ארגמן! תפסתי! עכשיו, פלאפי, למה שלא תמצא לנו יציאה? על זה? אני מאמין שמצאתי משהו. אחריי, אני אראה לך. אני לא רואה משהו שיעבור דרכו. הנה זה, מהר! כדאי לוודא שהפרחחים האלה לא יעקבו אחרינו. כרצונך.
מגן אבסולוטי! אני לא יכול לעצור אותם! לא, אז שלום! אוי, לא! אם יש לו את חרב האלופים, איך נעצור אותו? אדוני, פשוט נצטרך לקחת סיכון ולעקוב אחריהם! ובאשר לשניכם, חכו לסימן שלי ותתקפו! אנחנו נקברים מתחת לזה! אני יכול לעזור לכם בזה? גדול! נגמר לנו פה הזמן! קדימה! ארקבולט! זוז! שינוי צורה! מוכן לפעילות! הגעתי לחדר הלא נכון? אנחנו פה נושא כלים צעיר! תהיה בחור טוב ותשחרר אותנו טוב! במהירות! מכת סמן! קליק חשמלי! אמרתי שתשחרר! לא לפוצץ! טעות שלי! כולם בסדר שם? כן, כולנו בחתיכה אחת. מחסום כבל! אני לא יכול להחזיק עוד הרבה, כדאי שתמהרו! טוב מאוד, רעיון טוב. זמן לזוז, חברים. מנהרת קוונטום! אופס, זה החדר הלא נכון. ויקטור, חבר'ה, איפה אתם? אני מקווה שארקבולט יצא משם. אל תדאג, אדון ויקטור. אני בטוח שהוא שיגר את עצמו משם בדיוק בזמן. טוב, איפה אנחנו בדיוק? שריון! וואו, זה בטח היה שייך למלך. ברכותיי, גיליתם איך לברוח ממערת האבדון. חבר'ה, באמת יש רוח. מה? לא, ממש לא. זה בבירור היה בבלקט. מספיק עם המשחקים שלך! מזמן רונח כוח! בוא נגמור עם זה, אחת ולתמיד! ראש עופרת, אני מסכים איתך לגמרי. במצב! מה הוא עשה רגע? אני חושב שהחרב והשריון הולכים ביחד. תוספות אחרונות, עכשיו תנועת שינוי. פרגון, האביר הזה אפילו גדול ממך. כן? טוב, אנחנו עדיין יותר חזקים ממנו. אני בעניין, אבל במקומכם לא הייתי מאמר על זה. אני לא מאמר! טיפש שכמוך! מגן אבסולוט! תלעס את זה! מוכן למנה העיקרית? איבדתי את התאבון שלי! לא, רק איבדת את הקרב! פרגון, אתה בסדר? כן. זאת רק שריטה. החרב הזאת בטח ממש חזקה. זהירות, חבר'ה! פשוט נצטרך לסיים עם זה מהר. צריח, הרחק! החרב שלך אולי אדירה, אבל היא לא משתווה למיומנות. בוא נראה איך תרגיש אחרי כמה סיבובים נוספים! לא, תקום! אתה בדיוק איפה שרציתי, אויב! משהו לא בסדר. מה קורה? אני בסדר, אדוני. אני אשרוד את זה. נראה שהפציעה שלו מחמירה. החרב הזאת באמת קסומה. לא ממש, למרות שציפיתי אותה בננו חלקיקים חלקלקים. ואתה יודע, זה חומר ממש גואלי. ראשית, השרתים שלך ינוטרלו, ומהר מאוד. טוב, אתה בעיקרון פסל!
אתה מתכוון שזה רעלן חללי? אני מתכוון שזה הסוף. וזה על שקראת לי מכרסם! ויקטור! תקום! איפה אתה, ארקבולט? או, סוף סוף! חשבתי שאיבדתי אותם! אני יורד! חיפשתי אתכם! היי! מה קרה לו? הוא נפגע מסוג של רעלן, אתה חושב שתוכל לעזור? לא בטוח, תן לי לבדוק אותו. היה טיפשי מצידי לא לצפות לבוגדנות של השד הזה. סריקה הושלמה. מתחיל בניקוי רעלן. אם מדברים על מה שהייתי צריך לצפות! פה למעלה, חמוד. חיכיתי לזה כל כך הרבה זמן, טייס טובוט! תמשיך לחכות. מצב הגברה, זוז! ארקבולט, שדרוג V! שדרוג! טוב, קבל מפוצץ! תגידו, זה אמור לדגדג? מנהרת קוואנטום! באמת, אני לא מאמין, זה לא עשה כלום! הדבר הזה כל כך עתיק שאני לא חושב שלטכנולוגיה מודרנית יש השפעה! טוב, מה לעשות? תגיד שלום, טיפש קטן! שדה כוח חשמלי! זה העניין בטכנולוגיה חדישה, נכון? קל יותר ויותר לשבור אותה! אני לא כל כך בטוח, הוא הופך את עצמו למועיל. ארקבולט, כולנו מגבים אותך. באמת! בוא נבחן את הקסם הישן של הקוסם הזה, טוב? בריגדת אור אש! אני חושב שאני יכול לחסל אותו. מתחבר לשריון, בוחר אש דיסקו, קסם אלוף של בני אדם! כן! כל הכבוד, חבר'ה! שניכם צוות הטובות הטוב בעולם! אז אנחנו צוות, אה? אני באמת אוהב תואר טוב! טוב, עכשיו תפסנו אותו. אני מכיר את הקול הזה. ומה הוא אמור להיות? ואני ממש לא הולך לרחם על טייס הטובוט המעצבן הזה! פלאפי, תשיג לי את לורד פולסר עכשיו! כן, אדוני. הוא עומד להיות מרוצה מאוד, והגיבור הקטן שלנו עומד להיפרד לשלום. פלאפי בא לבית הספר בתחפושת, והעמיד פנים שהוא הילד החדש, דומיניק. הוא מרגל אחרינו מאז שבאבלקט שלח אותו לגלות מטייס הטובוט. התחמקתי מהם ככל שיכולתי, אבל בסוף כדור הפרווה הרשע הזה גילה את זבת המלכודת. כשהוא איים על חבריי, הייתי צריך לעשות משהו. אבל עכשיו, כשהוא יודע מי אני, יש לי תחושה רעה שהוא עובד עבור מישהו חזק יותר. וכשהוא יגלה, יכול להיות שתהיה צרה גדולה יותר מכל מה שראינו עד היום. אז שומר נשק הגלקסיה 4 הוא ילד. מיאו! כן, אדוני.
זה פשוט. אני רק צריך להערים על הפרחח הזה, ואז אקח את שעון אבי והניצחון שלנו! שקט, חתיכת פשפשת כמוך. אדון נשק אחד גם היה יצור קטן ופשוט. אבל למרות זאת, הוא העיר כוח יוצא מן כלל, והביס את הלוחם הטוב ביותר שלי עם התחבולות האנושיות שלו. מה? אתה מתכוון שסטארינג הפסיד לילד? הוא היה ברמה עילית, ועכשיו הוא רק תמרור אזהרה. איך אתה חושב שאתה תסתדר? הייתי מעדיף להישאר עם 9 נשמות, אז מה לעשות, אדון? תספר לי על משפחת הטייס הזה. אמרת שיש לו אח. רק אחד, הם בלתי נפרדים. באמת? טוב, זה מעורר זיכרונות. זה היה הקרב המדהים ביותר. לפעמים אני תוהה איך זה היה אם אני הייתי מוצא את השעון. טובוטים, זוז! היי, מה אתה עושה, ברוס? אני כלום. היי, מה קורה? אני הולך לסיבוב. רק רגע, אני אבוא איתך. לא, זה זמן לעצמי. להתראות. זה די מוזר. הוא קורא לבדו כל היום. אני באמת מקנא באח שלי. מה הבעיה שלי? בבלקט? אני חושש שאני לא מבין איך המשימה של לורד פולסר תצליח. למה שפשוט לא ניקח את הנשק תכף ומיד? טוב. אתה אי פעם שמעת על המלך מג'סטיק מכוכב יוניקורן? אדון הטובוט האמיתי האחרון לפני שלורד פולסר השמיד את הכוכב שלו. נכון, אבל יש עוד. בגלל שהמלך הזקן והלורד האפל שלנו היו אחים. באמת? פולסר קינא בשליטה של המלך מג'סטיק בנשקי הגלקסיה, אז הוא החליט לקחת אותם לעצמו, וכולנו יודעים איך זה נגמר. הוא עשה את זה לאח שלו? אני לא יודע אם אני מפחד או מתרשם. אתה יודע מה תמיד אומרים, נכון? הכוח משחית, ונשקי גלקסיה הם הכוח האולטימטיבי. מוח אנושי לא יכול לעמוד בקסם שלהם. רק תסתכל עליו, אתה יכול להריח את הקנאה שלו דרך המסך. אם רק נגרום לאחים האלה לריב על נשק גלקסיה, יש סיכוי טוב שהם יחסלו זה את זה. אז שעון הוי הזה יהיה שלנו לתמיד. אתם באמת חושבים שברוס רצה לקחת את השעון לעצמו? זה היה רק לרגע, אבל ככה זה נראה. זה נהדר. באמת, זה לא כזה סיפור. אנחנו אחים, אנחנו חולקים כל דבר. אדוני, העניין הרבה יותר מסוכן משאתה חושב. אנחנו מדברים על מסוכן מסוג גורל היקום. מה? אין מצב, אתם צוחקים. ויקטור, מעולם לא תהית מאיפה הטובוטים מגיעים? האמת? חשבתי שמאיזו חנות צעצועים קסומה. לא, אנחנו מכוכב מרוחק בשם יוניקורן. אתה מתכוון שאני חבר של חייזרים? זה חשוב, תקשיב. במשך למעלה מ100, הכוכב שלנו היה במלחמה עם נבל בשם פולסר הכובש. הוא היה אח של המלך שלנו, אבל הוא בגד בו וניסה לגנוב את נשקי הגלקסיה. יש לך קצר? אח שלי הוא לא לורד מרושע. אם הוא מקנא, אנחנו רק צריכים לדבר על זה. מה? טייס טובוט אמיתי תמיד מקבל ציונים טובים? טוב, כולנו יודעים שהציונים שלי טובים יותר משל ויקטור.
תמיד ידעתי שאהיה טייס טוב יותר. נכון מאוד. אבל נשמע שאתה צריך תוכנית. כן, אני מקשיב. תצטרך לעשות חיסור אם אתה רוצה את השעון. הנה הרמז שלך, לנשקי הגלקסיה יכול להיות רק אדון אחד. אל תגיד יותר. טוב, אני מניח שיש לך משהו לעזור לי? אתה חכם. תעשה את החשבון. כוח עיגול בועה. עכשיו תילחם! אם אתה באמת רוצה להיות טייס טובוט, תעשה מה שצריך! אפילו אם זה אומר לבגוד באחיך היקר. אוי ואבוי, רוצו! בואו להציל את המצב, טובוטים. ויקטור! צריך לזוז עכשיו! מה קרה? אני לא יודעת! כולם מפנים את הרחובות! זה באבל קט? ויקטור, יש משדר חדשות. אני נמצא במחוז העסקים, היכן שמערבל בטון תקם לתחייה. זה המשוטט הזה! זמן לזוז. בסדר. טובוטים, לזוז! פרגון, ארקבולט, תחפשו את ברוס. השאר צריכים להיפטר מהחתול. קיבלתי! כדאי שתמהר להראות את עצמך, ויקטור. לא חשבתי שאתה כזה פחדן. אתה לא מכיר אותי. מצב הגברה, זוז! טובוטים! שדרוג! שדרוג! קצת איחרתם, אתם יודעים. תיכנע, אתה במיעוט. אתה רוצה שאפסיק? קדימה, תכריח אותי זבוב שכמוך. אם הם רק ידעו מי נוהג באמת! תפסתי! כופר אריה! פיצוץ וו של קפטן זאק! נחיתה טובה. אני לא זה שלא יכול להתרחק. מחיית כנף! תמשיכו! אנחנו לא יכולים להסס! חיובי! באבל קט, בבקשה אל תאלץ אותי לנטרל אותך. אתה משקר. חושש שלא, ולא הותרת לי כל ברירה. טוב, אני מחכה. לפרוטוקול, טיפשים, אין לכם מושג נגד מי אתם נלחמים! אבל הוא... מה? אם זה לא הוא אז עם מי בדיוק אנחנו נלחמים? סייקלון הוק, תסרוק את הטייס?
זה לא אפשרי. ויקטור, זה ברוס. מה? אין מצב! ברוס, זה אתה? אבל אני לא מבין, למה שתסכים לעבוד איתם? בגלל שאני רוצה את שעון ה-V. עכשיו תן אותו, אלא אם אתה רוצה שהמצב יהפוך למכוער. זה דרמטי. אישית, אני בעד האפשרות של המצב יהפוך למכוער. שתוק, משוטט שכמוך! תותח הידרו! אתה באמת חושב שאני כזאת קלישאה, טיפש בעל מוח קטן? לא, קפטן! זה מספיק! תופר אריאל! ליאון, חכה! אל תתקוף! אסור לפגוע בו! זה מספיק. טוב, ברוס, אתה מרגיש בסדר? אני מרגיש שזה לא הוגן שוויקטור נהיה טייס טובוט. מה? אתה אף פעם לא אמרת לי את זה. מבזק חדשות! אתה מקבל את כל תשומת הלב. הצעצועים, ואתה משתלט על כל הקרבות. הסיבה היחידה שאתה מקבל את כל זה היא בגלל שמצאת את השעון הטיפשי הזה. אתה חושב שרציתי בזה? כאילו שזו בחירה שלי? אבל כן בחרת. ומעולם לא שאלת אם מישהו אחר אולי יעשה עבודה טובה יותר. אם אתה לא רוצה את זה, אז זה שלי! לנשק הזה יש סבירות גבוהה להצלחה! בלי סטטיסטיקה, לא עכשיו! אנחנו צריכים לצאת מזה, חבר'ה! לא, בבקשה, לא! פרגון! יש לנו בעיות, נושא כלים צעיר. אדון ויקטור במצוקה! בוא נשגר אותנו! חכו! גם אני רוצה לעזור. בסדר גמור. תיכנסי, ליידי זרה. עדיין לא מלכה? אוקיי, כדאי שתחזיק. מנהרת קוואנטום! שיניתי כבר את דעתך? לא, ברוס, אני אח שלך. אני לא רוצה להילחם בך. באמת, אתה יודע שאנחנו תמיד בזה יחד. וואו! יפה מאוד! ויקטור? מה? הוא עמד לנצח אותם, למה הוא הפסיק? נראה שהזיכרונות שלו חוזרים. לא נראה לי. כוח בועה, כן, היפנות! טוב, אני פשוט לא רוצה להמשיך בקטע של ביחד. אם אפטר ממך, אוכל לקבל את כל הטובוטים לעצמי, ואני אהיה טוב יותר. ברוס, אתה בכלל מקשיב לעצמך עכשיו? הזדמנות אחרונה. או שתיתן לי את השעון עכשיו, או שתתחרט על זה. מגן אבסולוטי! נהדר. היי, ויקטור, אנחנו מאחוריך. גדול! ארקבולט! פרגון! מצב הגברה, זוז! שדרוג! בואו נרגש אותה! כבל מפוצץ! מה עשיתי? הלחש הזה לא מספיק חזק! עדיין לא סיימתי. אם הוא רוצה להתנגד, אז הוא ישלם על זה! בטוח שאתה רוצה לעשות את זה בדרך הקשה? תנתק את מכונת התקליטים, וקח מה שמגיע לך עכשיו! אין מצב! אני לא אבגוד באח שלי!
אני ממש מתרגש! אם רק לא היית חלש מדי להילחם בי! לא! תאסוף אותו! תפסיק! אל תיגע באח שלי! שילוב! הם פשוט מכניסים אותי יותר ויותר! האנרגיה נגמרה! מקסימוס וי פועל! מחכה לפקודות. זה הדבר המדהים ביותר שראיתי! חכי עד שתראי את הקונסולה החדשה. וואו. יפה מאוד! הפעלת את השילוב האולטימטיבי! ושחררת את חומר האגדה! אני מעריץ גדול! ארקבולט, פרגון, הקרב עדיין לא נגמר. ברוס יצא מרובוט המערבל, אבל עדיין צריך לטפל במשוטט. נכון. מישהו ראה את המשקפיים שלי? אני חושב שהוא הסיר את הלחש. בסדר! טוב, למה אנחנו מחכים? תביאו אותו לפה! לא! אנחנו קרובים מכדי לוותר הפעם! טוב, פרחחים קטנים, אם לא תשמידו זה את זה, אעשה זאת בעצמי! כוח מעגל בועה! אש! תופר אריה אולטימטיבי! אני אמור להתרשם? טוב, כן! מכת וו אולטימטיבי! טורנדו נשר מקסימוס! אני לא מאמין. הייתי במשהו כזה חזק והשתמשתי בו לתקוף אתכם? ברוס, היית בהשפעת הלחש של הנבל, אבל עכשיו שזה הוסר, לא היית מעדיף להילחם לצידנו? כנראה. קדימה, אנחנו צריכים לנצח אותו יחד. במקרה הזה אני חושב שיש לי את המהלך המתאים. הר געש מקסימוס? אוקיי, בואו ננסה את זה. אנחנו מוכנים כשאתה מוכן. טוב, ברגע שתגידו. מקסימוס! הר געש! לזוז! להפעיל מדחף וולקני. זמן לסיבוב פני פרווה. תופת! היינו כל כך קרובים! הצלחנו! בבלקט, לאן הוא הלך? אם הייתי צריך לנחש, הייתי אומר שהפיצוץ שלכם העיף אותו לחלל. אתם שילוב כוח כמוני. נכון, ועוד איך. כן. אזעקת קרבה, אזעקת קרבה. תראו את זה, מישהו השאיר לנו מתנת פרידה. זה היה מהלך ממש טוב, חבר'ה! מקסימוס וי זה כבוד גדול! הכבוד כולו שלי. לא יכולנו להשתלב בלעדיכם. וואו, כיסחתם כל כך הרבה ביחד. רק רגע, הוא לא יכול לקחת את כל הקרדיט. טוב, נושא כלים צעיר, נראה שהצטרפת רשמית לשורות הדגמים העתיקים. זקן יותר ממנו? לפחות אני בא עם בלוטוס. אני לא יודע איך להתנצל על מה שעשיתי. אתה לא צריך, אחי.
אני יודע שזה לא באשמתך, זה הלחש דיבר. תראה, זה רק חצי מהאמת. אני כן קינאתי בך. בי? לפעמים הייתי רוצה גם להיות היה סטובוט. הלחש השתמש במה שכבר היה שם. הבנת את זה, גאון? כדי להיות גיבור לא צריך אחד מאלה. או טובוטים. אבל הם שימושיים. תבין, אתה רק צריך לב טוב, שיש לך. תודה, אחי. יפה מאוד, ויקטור. טוב, יש לך מושג מה לעשות עם ערימת הנוצות הזאת? בבלקט. כן! פרעה שכמותך. אדון פולסר!